dancing in the moonlight, so I'll drive to... אולי כדאי שנתחבא מאחורי צריכים כאילו תדע. אל תעשה את זה. למה לא? כי אז זה ירטיב לך את הנעלים כמו שאתה רואה שם רטובה. אוקיי. אתה היית שמח לעשות את... איזה בגן עדן? אמן שהייתי בגן עדן, אמן. אבל אני אקבל דום לב מתוך שינה לשיות בגן עדן ברוב הצדיקות הזאתי. כמו ידעו שניסו לספר אחרי ואז גיור שהוא קיבל דום לב מתוך שינה, כי מרוב שהוא הצדיק השם רצה לשים אותו בגן עדן. לא נורא, לפחות יש לנו חיים משלנו, חבר, נכון? כן. נראה לי צגה, אתה יכול לצלם גם לעשות בדיקה. שיראו אותי, רואים אותי במצלמה. אוקיי. אתה מחפש חברה? כן. אתה רציני? כן. לא כדאי לך. למה? אז שיעזור, אפשר אולי להיות ידידים לזוג, אולי וזהו. אולי אפשר להיות ידידים זוג, לא חובה עליך להיות זוג למעלה. צודק. אז יש איזה רטוב, אני לא מבין למה. אולי כי ירדת יותר מדי גשם בזמן האחרון. כן, ירדת יותר מדי גשם. אומר שכדאי שנחזור הביתה. כן. בואו פשוט נלך. נחזור הביתה. בואו נחזור הביתה, חוזרים הביתה. זהו. כן. עולים. לא. אולי נעשה קצת לדבר חבר? כן, אנחנו נדבר חבר. יאללה. אז איך החיים? כיפים. מה אתה אומר על חייך? שווים מאוד. מתי יצאת שבת? ב6:30 אולי. אתה רוצה שיהיה לך חברים? כן. מסתבר שעוד שעה נלך איתם על בית כנסת. אוקיי, עוד שעה תלך על בית כנסת ויהיה לך כיף? כן. אז אני מקווה מאוד שיהיה לך חיים ויהיה לך מאוד כיף. לכן. אני רק רוצה שיהיה לך מאוד כיף כדי החיים שלך ישתפרו לאט לאט ויצחו להם. אוקיי. יאללה ביי.